שלום, תראו מה יצא, צ'יטו שפם, מהדורה מיוחדת, תראו איזה מגניב, יש לנו כאן צ'יטו שפם, חטיף תירס בטעם ברביקיו, תראו איזה יופי, מעצב. אז מי שרוצה לקרוא כאן, כן, ופה, ללא גלוטן. מעניין אם יהיה לזה ריח חזק כמו לצ'יטוסים בחול או לא. לא, הריח יחסית בסדר לעומת הריח שיש לצ'יטוסים בחול שאי אפשר להריח. תראו איזה יופי, יש לנו כאן שפם ומלא שפמים. יפה. טוב, בוא נטעם. ריח של ברביקיו. טוב, טעמתי, טעם נחמד, צ'יטוס רגיל, כולם מכירים, חטיף תירס, מאוד טעים, אוורירי וקרנצ'י. טעם ברביקיו, באמת טעם ברביקיו, מזכיר לי איזה חטיף אחר של ברביקיו, לא יודעת בדיוק איזה. אז מי ששם לב לחטיף מזכיר ברביקיו כזה, שיכתוב בתגובות. בסך הכל מאוד מאוד טעים ורעיון מגניב ויפה. אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תירשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!